דרך היחד, מגילה שגם מקבצת כל מיני חוקים, וגם השקפה של בני העדה לגבי הטוב והרע בעולם. מה פירוש המילה סרך, שאומרים את זה? סרך היחד, דרך מה זה סרך? סדר, הם היו, כנראה סדר היו. כלומר, אנחנו קוראים לזה סרך כי הם כתבו סרך? הם הם קראו לזה קבעו ככה? שכן, הם השתמשו גם בפועל לסרוך, במשמעות של לסדר. השורש הזה מופיע כבר בספר דניאל, יש שם שר חיה. כלומר, זו מילה ארמית כנראה? יש להניח שזאת ראש מילה ארמי. ארמית. מה? אז סרך זה ארמי, והכוונה, איך אמרת? סדר? סדר, כן. כאילו הסדרים, מה צריך לעשות כזה, זה כן, ואיך כללים מסדרים, קצת. ואיך מסדרים את בני העדה, לפי מעמדם. רגע, אם אנחנו כבר בענייני מילים, יש גם מגילות שנקראות פשר, פשר חבקוק, פשר פשר, כל מיני פשר כזה, מה זה הפשר הזה? הפשר הזה הוא ניסיון לפרש את הנבואות שנמצאות במקרא כנבואות שמתאימות לימים האלה, כלומר בימים לימים שלהם. שלנו, כן, לימים שלנו בקומראן. ופשר מלשון מה? מה? זאת אומרת, איך זה נכנס למילה פשר? מלשון לפרש המילה או פשר, בחילוף המילה אותיות? פשר היא מילה שאנחנו מכירים אותה כבר מספר קהלת, ומי יודע פשר דבר, והמשמעות שלה היא פתרון כנראה, כלומר הבנתי. הציעו איזשהו, קצת כמו פשרה של ימינו, זה יונק מאותו עולם. הציעו הסבר שמפרש את דברי הנבואה לאור המציאות העכשווית. בדרך כלל הפשר מלמד על כך שהעדה בסופו של דבר תתגבר על המצוקה שהיא נמצאת בה, ושהאויבים יכלו. טוב, לא הלך להם בינתיים. אז רגע, הלך להם מכיוון שהמגילות האלה השפיעו השפעה גדולה מאוד על העולם. לא, התכוונתי מבחינת הפשרים שהם פירשו את זה על עצמם.